שלום, סרטון הבא הוא יד ישרים מתלכדים. בואו נראה איך uh, מוציאים ימים ישרים ומתלכדים. זאת אומרת, הם מייצגות, מייצגים את אותו ישר. הראו שהפרמטריזציות r1t שזה 1, 2, 3 ועוד t כפול 1,0 מינוס 2 ישר 1 וישר 2, r2t שזה 2, 2, 1 ועוד t כפול מינוס 4, מייצגות את אותו ישר. אז יש שתי שיטות לעשות את זה. או שאני אראה שיש אינסוף נקודות חיתוך, או שאני אראה את הדבר הבא שיש לי שני ישרים מקבילים. זאת אומרת וקטורי הכיוון שלהם מגבילים, ושיש להם נקודה משותפת. אם יש להם נקודה משותפת, אז זה בעצם אומר לי שאם הם מקבילים, שהם אותו ישר. שזה מה שאני אעשה. נראה שגם יש נקודה משותפת, וגם הם מקבילים, מה שהופך לי את זה לאותו ישר. אוקיי, אז בואו נראה קודם כל, כל שהם מקבילים. איך מראים שישרים הם מקבילים? אם וקטורי הכיוון, שזה מה שתהיי מקדם שלו, הם מקבילים. אז לישר 1 זה הוקטור כיוון, לישר 2 זה הוקטור כיוון, האם הם מקבילים, האם אחד הוא מכפלה של השני בסקלר, התשובה היא כן, אם אני אכפיל את u1 במינוס 2 אני אקבל את u2, ולכן הישרים מקבילים. טוב עכשיו אני אראה שיש נקודה משותפת אה, לשני הישרים, איך אני אראה את זה? אני אעביר את אה, ישר אחד להצגה קנונית, זה יותר נוח לי פשוט לפעולה שאני הולך לעשות, אני יכול להשאיר את זה גם בהצגות פרמטריות לעשות זה, אבל בהצגה קנונית זה גם יהיה לי יותר קל וגם אני רוצה להזכיר איך עושים הצגה קנונית ואני אראה שהנקודה 2.2.1 2, 1 נמצאת על, ה... על ישר אחד, שהיא מקיימת את ההצגה הקנונית ולכן יש להם נקודה משותפת אם יש להם נקודה משותפת והם מקבילים אז הם בעצם מתלכדים אז בואו בוא נעביר קודם כל זאת הצ... הצגה פרמטרית בהצגה הפרמטרית אני אזכיר שני דברים זאת נקודת התחלה וזה וקטור כיוון. עכשיו אני אעבור להצגה קנונית, ואני אזכיר מה, איך נראית הצגה קנונית. הצגה קנונית זה הצגה מהצורה x מינוס x0 חלקי u1 שווה y מינוס y0 חלקי u2 שווה z מינוס z0 חלקי u3. עכשיו, Uh, אם אחד מהוקטורי, uh, זאת אומרת, אחד מהקורדינטות של הוקטור כיוון הוא 0, כמו במקרה הזה, אז בעצם אם הוא 0, אני לא יכול לחלק ב-0, אז מה שקורה לי זה יורד, בשוויון. יש לי רק uh, שוויון בין החלקים האלה, אז אני שנייה רק אמחוק. אז יש לי שוויון בין אלה. ו... יהיה כתוב, אם ה-u2 uh, uh, שווה 0, יהיה כתוב עוד y שווה y0. אוקיי, עכשיו x0, y0, z0 זה הנקודת התחלה. u1, u2, u3 זה הקורטינטות של הוקטור כיוון. אוקיי, okay, עכשיו בואו נראה אז את ההצגה הקנודית. במקרה הזה זה x מינוס 1 חלקי 1. צריך להיות שווה ל-z מינוס 3 חלקי מינוס 2, ו-y, בגלל שה-u שווה 0, u2 שווה 0, אז uh, y שווה uh, 2, y שווה y0 זה y שווה 2. אוקיי, okay. זאת ההצגה הקנונית. עכשיו אני אראה, איך אני אראה שהנקודת התחלה כאן, בישר 2, שזה סתם נקודה, כן? נקודת התחלה זה אומר נקודה שנמצאת על ישר. איך אני אראה שהיא נמצאת על ישר אחד? אני אראה שהיא מקיימת את המשוואה הקנונית. שאם אני מציב את ה-X, Y ו-Z בהצגה הקנונית, אני באמת מקבל פה שוויונות כמו שכתוב. אז בואו נעשה את זה, נציב במקום ה-X כאן 2, במקום ה-Z 1 ובמקום ה-Y 2, ונראה אם מתקיימים שוויונות, כן? זאת הנקודת התחלה, אז יצא לנו 2 פחות 1 חלקי 1, כן? ה-X שלי זה 2. זה צריך להיות שווה ל-z שזה 1 מינוס 3 חלקי מינוס 2, יוצא פה שוויון? כן, 2 פחות 1 חלקי 1 זה 1, 1 מינוס 3 חלקי מינוס 2 חלקי מינוס 2 זה גם 1, אז יש פה שוויון, זה בסדר, וצריך לצאת לי y שווה 2, ה-y שלי הוא 2, אז זה 2 שווה 2, גם סבבה, אז ה לישרים יש נקודה משותפת, הנקודה הזאת נמצאת, הנקודה פה נמצאת על ישר 1, אז... לכן יש להם נקודה משותפת, אז ראינו שהם מקבילים ויש להם נקודה משותפת, לכן הם מתלכדים. אחלה, בהצלחה.